במקום שבו יש מעיין, מקום שבו מי התאום נפתחו, נחשפו על ידי הוואדי, ניתן להעמיק, ניתן להעמיק בחפירה אופקית אל אופק מי התאום, מעל האקוויפר, מעל האקוויקלון, סליחה, ולקבל איסוף, איגום של מים אל הפתח, אל הבריכה שהייתה כאן. אז זה מעיין שכבה, וזה מעיין... מעיין חותם. זהו, אנחנו נראה יותר רחוק מעיין חתום, אבל הצורה הזו של המעיינות אפיינה את הרי יהודה. יש לנו הרבה מאוד מעיינות כאלו עם מנהרות, עם נקבות שמגיעות לעומקים של עשרות ומאות מטרים, עד ל-200 ומשהו מטרים בעין ג'ווייזה. בקיצור, יש לנו כאן מעיין אופקי, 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 לאורך קו מי התהום, על אופק מי התהום. עכשיו, למה לחקור? מה עוזרת לנו הנקבה? הנקבה היא חצובה, חפורה, חצובה, חפורה, בנויה, מקורה. יש כאן מערכת שלמה של שיטת בנייה. היא מאפשרת לנו לקבל יותר ויותר מים מן הצדדים ומחדר הנביאה שנמצא פנימה. ככל שאנחנו מעמיקים, אנחנו מקבלים יותר... אנחנו מקבלים פשוט אספקת מים יותר עשירה, יותר שטח איסוף, איגום. בחוץ אנחנו רואים כמובן את הבריכה ועוד בריכה גדולה שנמצאת שמה. לא ברור איך המעיין הזה, כמו שאמרתי, מן התקופה הרומית, מפת הקשת, מאוד אופיינית לתקופה הרומית, הקשת הזאת, והחרסים שנמצאו בבריכה, בטיח של הבריכה, חרסים ביזנטיים, לא ברור איך היא התחברה למערכת האמות שנראה בהמשך, שעברה כאן למעלה בצד השני. ייתכן והיא באמת סיפקה מים לעיר, ייתכן והיא סיפקה מים להשקיה. אנחנו נעלה עכשיו כאן למעלה, לתוך השטח המוצל. אנחנו נוכל עכשיו, יש לנו שעה עכשיו, כמו שהבטחתי, 10. ב-10:20 אנחנו מתארגנים לתנועה, ב-10:25 אנחנו כבר זזנו. בסדר? אז בתיאבון לכולם. במקור זה כשהקימו פה את העמק המעיינות, זה באמת היה שם מעיין פעיל שנסתר כמו הרבה מעיינות בעיה של מכונות. כמה לפני 10 שנים? לא, הרבה פחות. אתה יודע מה, אם זה הזמן. רגע, יש לנו, חבר'ה, אנחנו בכל אופן מעכבים את העניין בשתי דקות. תרשו לי להציג, טוב, אתה יודע להציג את עצמך. יש לנו עוד מפעל שמתקיים כאן. משה, אולי נעשה את זה למעלה כשאנשים אוכלים? כי אחרת זה יעכב אותנו בזמנים. תצפית קצרה, ומיד אחרי זה אנחנו מתחילים לעלות על עמת המים. אז קודם כל אנחנו רואים מי שמזהה, הסיבוב הגדול של עמק הילון, של כביש מספר 1. הערים שמולנו, העיר שמולנו, רואים את הערובות של מפעל המלט של רמלה, אבל מצד ימין, לא עוד מצד שמאל, רמלה, ובעצם קרוב יותר אלינו, ימינה מהסיבוב, אנחנו רואים את שעלבים ומבוא נוף הילון, סליחה. קרוב אלינו אנחנו רואים איפה שהמשאית האדומה עכשיו תעבור, אנחנו רואים את הכביש שעולה צפונה ומתחבר אחרי זה לכביש המודיעין. כביש מספר 3. זה כביש מספר 3 שדיברנו עליו קודם שעלבים. שעלבים, כן. שעלבים מצד ימין מעבר לאורנים. הקרוב, כן. אוקיי, אני ניגש כבר, בוא נעבור לנושא האמות. פאר האדריכלות הרומית היו ללא ספק אמות המים. במערכות האלו
השקיעו את מיטב החידושים הטכנולוגיים של התקופה הרומית. אתה יכול להרים את זה ביד למעלה, זה יעזור לנו. בסדר, אוקיי. אפשר אולי בצל? בכוונה אני עומד פה, אנחנו נעמוד פה שתי דקות בדיוק, ונתחיל לנוע. אני בכוונה לא עומד בצל, כי הטרסה שמתחתנו היא קו האמה. בדיוק הטרסה שמתחתנו. בניית האמות ותחזוקתה מביאו את הברכה והשפע לערים הרומיות, וכך גם קרה באמאוס, ניקופוליס, כאשר נבנתה אמת המים אל העיר. הבסיס לבניין האמה היה איתור מקור מים גבוה, ראשי, גבוה מן העיר. במקרה שלנו אין עקד שנמצא במעלה הוואדי כאן, אתם רואים אותו גם איפה שהברוש, אולי ימינה משם קצת, עוד ימינה תיפולה. גובה 300 מטר מעל פני הים, והעיר נמצאת כ-60 מטר מתחת. בל ישכח שעין עקד שימש כמקור המים של הכפר שהיה במקום שבו היום נמצאת עיר בת עקד. ובעצם נטילת מימיו, הטיית מימיו אל האמה, היוותה גזר דין מוות ליישוב בחרבת עקד. לא סתם שייכת... מה גרם לזרתי מוות? הטיית המים, סגירת, לקיחת המים, מקור המים הראשי שלו, היחיד שלו. למעשה, לא סתם השורש חטא רש בית שייכת אליו החרב, שייך אליו החרבה, היובש, והוא זה שמביא יישוב פורח להיות חורבה. מי לקח? מפעל המים המבורך של אמות המים. זאת אומרת, העיר הנפלאה, ניקופוליס. מתחתנו, כמו שאמרתי, נמצאת הטרסה שעליה נמצאת, עליה השווה אמת המים. תחשבו גם על העיקרים שזה הייתה נחלת אבותיהם, כאן הטרסות כאן, עובדו על ידם, ואז באים ולוקחים להם את הנחלת אבות, ועליה שמים את מותחים את האמה. ולא זו, אף זו, אנחנו יודעים שלאמה היה תחום אמה, 15 רגל מכל צד, כ-5 מטר מכל צד, בא לי זרה ובא לי נטע. ואנחנו מצאנו כתובת ליד אמת הביאר, תראה, הרוב, ליד אמת הרוב שמובילה את המים מעין קוזיבה שם לבריכות שלמה והר חברון, נמצאה כתובת שלא רק שאומרת את הדברים האלו ושמה סרגל שמראה בדיוק כמה זה רגל, היא גם אומרת שמי שייטה או עזרה בשטח התחום האמה יומת. אז תחשבו על זה, לא רק שלוקחים לך את הנחלה, אתה אפילו לא יכול בשטח שלך, אתה צריך להיזהר בכל דבר שאתה זורע או נוטע. עכשיו, לא רק את מקור המים העיקרי חיברו, כל מקור מים שהיה כאן בשטח, כל מעיין קטן ששרת את שהיה נחלת אבות, גם הוא חובר באמות משניות אל האמה הראשית. זאת אומרת שבעצם יש פה מערכת של החרמה טוטלית של כל השטח ומקורות המים לטובת העיר. אנחנו יורדים עכשיו לטרסה, אבל לפני כן אני אגיד מה אנחנו נראה. אני אעמיד אותך להצביע על הנקודה שבה האמה חוצה שטח סלעי בתעלה חצובה. מיד לאחריה אנחנו נראה גת יפה, מאוד יפה שלא נתעכב עליה, ומערת קבורה קלאסית לבית שני עם חצר יפה, ספסלים. בפנים יש כמובן את הגומחות שבהם שמו את הגלוסקמאות, אז מי שירצה שיציץ פנימה. וכאן רק המקום להזכיר, עוברת פה האמה בסמוך לבית הקברות, ובמשנה בידיים אנחנו מוצאים את הטענה של הפרושים כלפי הצדוקים. קובעים אנו עליכם צדוקים שאתם מתארים את אמת המים הבאה מבית הקברות. ופה זו דוגמה יפה לאמת מים שבאה מבית הקברות, אבל בירושלים יש הרבה כאלו. אנחנו נעצור ליד האמה עצמה, נדבר על איך בונים את האמות, וקדימה בואו נתקדם. הצדוקים קראו בטענה לפרושים. רציתי לך להגיד תודה על הצדוקים. לא, איך? את האזורים שבהם שמו את
הענבים לפני שהם הורדו לתוך משטח הדריכה. בואו נתקדם מעט. מערת הקבורה כאן עם החצר היפה שלה, עם הפתח שבו חסמה אותה אבן הגולל. יש למערת הקבורה הזאת ברכת נוספת שכניסה מהצד פה. מי שנכנס, תסתכל על התרשים לפני שהוא נכנס, יאללה. לפני שאנחנו נראה פה לאמה פה למטה, אני רוצה לומר, אני, אנשים שיודעים לראות, לא לרדת. אני עומד כרגע ומצביע על האמה. בואו, כל מי שאנחנו נראה אותה יותר יפה עוד מעט, אני רק אקח את המקום הזה רגע להסבר קצרצר. הייתה אמה פתוחה? לא, האמה הייתה עם התעלה שאתם רואים, האמות היו מקורות במטרה שלא ייכנסו לתוכם לכלוכים ולא, וגם את זה כותב יתרומיס יפה, וגם לשמור על איכות המים וגם למנוע עידוי. כשתרדו כאן למטה אתם תראו את מבנה האמה, תראו את הקיר שתוחם את האמה, אבל אני בכוונה עצרתי רגע כאן כי יש פה את העץ החרוב הטוב ביותר בארץ כמו שאני מכיר. יש עליו, אני רואה שכבר קילו את החרובים שלו כמעט, אבל מי שכאן יכול ייקח חרוב ממש טעים, ייהנה, זה חרובים נפלאים. ועד שאתם תיגשו ותיקחו, אני רוצה רק להגיד, לספר לכם מה מזכיר העץ הזה. יש משל תלמודי נפלא, רבי יצחק עוזב את רב נחמן חברו ונפרד ממנו ורוצה לברך אותו, ובברכה רב נחמן לא חסר מאומה, והוא שואל את עצמו, במה אני אברך את ידידי? והוא מברך אותו שיזכה שצאצאיו יהיו כמוהו. ומכאן מספרת, הביא משל לעניין, אילן אילן במה אברכך? אם אמר לך שיהיו פירותיך מתוקים, הרי פירותיך מתוקים. שיהיה צלך נאה, הרי צלך נאה. שתהיה אמת המים עוברת תחתיך, הרי אמת המים עוברת תחתיך. אלא יהי רצון שכל נטיות שנוטעים ממך יהיו כמותך. אז מי שיודע להנביט את הגרעינים של החרוב יכול לקחת מכאן ולזכות באמת בפירות נעים. אגב, אתם יודעים שהגרעינים של החרוב הם כמשקל קראט, אבל משום מה אני אף פעם לא ראיתי גרעינים זהים אפילו בכל חרוב אחד. הגרעין הבשל. אוקיי, הביאו לי כאן, אם כבר מדברים על צמחים, אז יש לנו צמח, אוגה בורסקאים, צמח תבלין שכולנו מכירים אותו מהסומק. הסומק זה תבלין כתום שאתם מכירים, הוא חמצמץ וטעים. זה הזמן לאסוף אותו. חומוס בן צירה שרים את זה. הוא מוסף לזעתר, הוא חלק מהטעם של הזעתר. שמעתי קודם אוג הבורסקאים, אז אתם מכירים את הנחל אוג, זה נחל אחר, זה אוג קוצני, זה אוג מדברי. אוג הבורסקאים השימש בבורסקאות. בורסקאות הינה עיבוד אורות, יש בו חומרים שנועדו לאבד אורות. כאשר את הבורסקאות הרחיקו מהעיר, אתם יודעים, נזרחה. בקיצור, בגלל הסירחון שלה. אוג הבורסקאים, אפשר לאכול את זה פשוט ככה, לקפוס כמה פרודות, לשים, לטעום, טעים מאוד. יאללה. חפש קליינטים. לא, טעים מאוד. אצל קיספיל קראתי איך מכינים מזה, אבל לא הצלחתי להכין מזה משהו. לימונדה, אבל זה לא ככה לך לי. יאללה, חבר'ה, אנחנו ממשיכים. רגע, אמה התחתונה, חבר'ה, אני רוצה לעשות סדר בעמות עוד רגע. בואו, אם אנחנו כל כך בזה. הייתה מפעל גדול שהרבה בעלי מקצוע נפלו בו חלק.
שנייה, רק דקה. אני צריך לשים את זה באיזשהו מקום, לשים לי את זה שם למעלה. על האמה, או במרחק אמה מהאמה. המפעל דרש תקציב עצום. היה מבוסס על מהנדס מים מוכשר שמיומן ומוכשר. בשלבים הראשונים עבדו כאן הצוות של המודד שהיה מעמד מאוד מאוד חשוב באימפריה הרומית והצוות שלו, בדרך כלל המעמד הזה עבר מאב לבנו, ובעצם התוו את המהלך ואת השיפועים לכיוון העיר. בשלבי הביצוע עבדו כאן חופרים, עבדו כאן חוצבים שהכינו את חלקי האמה שתכף נראה, בנאים, טייחים, וכמובן כל הצוותי השינוע של חומרי הפסולת וחומרי הבנייה. העבודה בוצעה, יכול להיות עבדים, יכול להיות פועלים סביבים, הכל יכול להיות. אבל הליגיון, חלק מהעמות באימפריה הרומית נבנו על ידי כוחות של הליגיון. זאת אומרת, היה להם כוחות יהודיים. זה לא רק יהודים. הנדסה. יהודיים. הוא לא נלחם כל הזמן, אז היה צריך להסיק אותו. אחרי אתם מתעסקים אחד עם השני. אוקיי, את הבנייה עשו בעצם בסרט נע. זאת אומרת, הביאו חומר, הכניסו פנימה, טיק-טיק-טיק-טיק-טיק, ורצו לכיוון העיר. במקביל, נבנו בעיר הקסטלום, מערכת קבלת המים, הצללת המים, ושבירת הלחצים, קבלת הלחצים, מערכות הצנרת, הבריכות, המזרקות, ומתחת מערכות הביוב, כמו שראינו בבית המרחץ. בקטע הזה אנחנו יכולים לראות שהאמה נבנתה על גבי מבנה רם. למעלה היא נבנתה מחוליות אבן רבות שבהמשך נראה אותן, הן בנויות מבליטה ומגרעת שהן משתלבות זו לזו. חלק מהחוליות הן גדולות עד כדי 2 מטר, חלק מהחוליות, בעיקר אלו שצריכות להיות בפיקולים, הן חוליות קטנות, הן משתלבות זו בזו, והטיח המוחלק למשעי אותם אותם. ושימו לב, אמה צריכה תחזוקה מלאה כל הזמן, כי יש כל הזמן רעידות אדמה, לא רק מה שקרה במקסיקו הבוקר. והתזוזות של האמה יוצרות סדקים, הסדקים גורמים לאובדן מים. כמו שאמרתי, כיסינו אותן, ותחשבו, ויש כאן עוד משהו. פה אנחנו רואים את הטיח של האמה. כשאתם תקומו ותסתכלו, רואים ממש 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 את טיח האמה המקורי, האפור. אבל בהמשך אנחנו נראה את האזור שבו האמות נסתמו בטרברטין. משקע גירני. במצב כזה, חוסר תחזוקה מספקת, חוסר גירות וניקיון, היו צריכים להגביה את האמות, ואנחנו עוד מעט נראה בקטע שם הגבעה של האמה ויצירת תעלה משנית כדי לתת מענה לתהליכים של הסתימות. אנחנו בעצם נמשיך עכשיו ונגיע, שאלתם על האמות לפי התרשים, אנחנו נמצאים על קו האמה הראשי. בהמשך אנחנו נגיע לנקודה, לבריכה שבה מתאספות האמות העליונה והתחתונה, ואמות נוספות שהגיעו, כמו שסיפרתי קודם, ממקורות נוספים. אנחנו נעצור לרגע ליד הבריכה. הבריכה בעצם בנויה על עיקרון שאומר, המעיין שופע כל היום וכל הלילה. הצריכה של העיר היא רק ביום. אז בואו נרכז את המים בבריכת הגירה, ונזרים אותה לפי הצורך ולפי השעות המתאימות אל העיר. אנחנו נדלג על הבריכה היפהפייה הזאת, נראה שם את שתי האמות שמגיעות, נמשיך למעלה. אני יודע שאנשים יחשבו, רגע, נתחיל לעצור פה. אני אקח אתכם למעלה לכיוון המעיין הראשי של האמה העליונה. אנחנו נראה את האזור שלו, נרד למטה, ורק שם נדבר על המתקן הנפלא שאתם רואים כאן בתרשים בחלק התחתון, הנמצא ממש מתחת לאדמה. אוקיי, אז אנחנו מתקדמים עכשיו לכיוון
חלקה העליון של האמה העליונה. כן. לניצול המים, לא הקימו כאן תחנות, היו גם חקלאים פה קודם, לא היו כאן תחנות קמח? זה סיפורים אחרים. ביאלו הייתה חשיבה שחלק ממפעל שאנחנו נראה בהמשך הוא מערכת של תחנת קמח, גם זו גרסה שנמצאת בספרות, למרות שזה רק במקומות מסוימים. לא היו פה, ולפחות לא על בסיס האמה הזאת, תחנות קמח. יש פה אמה ענקית, שפיעה פה איתה. לא, אמה פה. זאתי. אתם כולכם יושבים פה רק על האמה. זה הרוחב של תעלת האמה, 12 סנטימטר, כן. זה הרוחב של תעלת האמה, כל מי שרואה ויושב, מי שלא רואה שירד ויסתכל, ועוד מעט אתם תראו. התעלה מקורה. יש התאמה בין רוחב האמה לבין ספיקת המעיינות שמשפקים אותה. זאת אומרת, תראו, תלכו למות של... אולי אנחנו נעשה את כמה טיולים באזור עמות המים של הר חברון ושל מי שירצה קיסריה, ואני אומר, עמות המים לירושלים הם מפעל נפלא, והן רחבות, הן גדולות, כנה על העמות של קיסריה. כאן מערכת, הספקת המים הייתה מוגבלת. אוקיי, זהו זה. אז האמה היא קטנה, צרה יותר. מה זה חשוב אם היו בונים יותר רחב? המים לא היו זורמים. זה היגיון של זרימה. זה מתרגש למה שאמרת מקודם, שלא יש, שאסרו לי לגדל פה דברים. אסרו. אבל אם המים פה, והמים זורמים אליו אחי, מה... לא, לא, לא. אסרו, לא רצו שורש שילך לכיוון עמת המים. שורש אחד ואתה... אז רגע, העיר הייתה גדולה, נכון? ניקרופוליס הייתה גדולה? ניקרופוליס, אף אחד לא יודע כמה גדולה היא הייתה, אבל היא הייתה בהגדרה של פוליס. עיר מרכזית. פוליס. ופוליס מבחינת הגדרה זה עיר שיש בה שירותים אלו ואלו ואלו ואלו, ולא חשוב כמה אתה גדול. אתה מפואר. אתה עם חזה מנופח. והמים בתעלה הכל כך צרה, זאת אומרת שלא היו כל כך הרבה מים, הספיקו לה. לשירותים שהיו צריכים, הספיקו לה. אנחנו היום, היום אנחנו צרכני מים מטורפים. בעבר, יאללה, חבר'ה. היו עוד המון. זה הגבעת הארבע. ניתן לראות פה בבירור את ההגבעות. כאן הגבעה, שם הגבעות, פה הגבעה. זאת אומרת, האמה פה יכול להיות שהיא ירדה, שקעה, ואז הגביעו כל מיני אפשרויות, שימו לב. אבל אתם רואים פה את הגבעות האמה. לא, אז את השנים. פשוט נפשו אתם השנים. כאילו סך את שלכם השנים. ממש בשורגים. בנקודה כאן, אנחנו רואים את שרמת המים נפשה סיבוב כל, סיבוב מסוים, והיא מוקפת שקר. עצוב בסלע פה, מן המאה השנייה לספירה, יש פה שני משכבים בשני הצדדים. התיארוך של הקבר הוא לפי הממצאים הארכיאולוגיים שנמצאו בתוכו. הכניסה אליו מאוד יפה, מדורגת. אנחנו מכירים את המוטיב הזה במבנים קדומים יותר בהקשר לבניינים מפוארים, מלכותיים או מקדשים. אנחנו מכירים את זה בהקשר למערות קבורה, מערכות קבורה, בטיול שעשיתי שם בג'מאלה, מי שערן אתה זוכר את זה בטח, היה שם, כל המערות היו ככה, ואנחנו אפשר להציץ פנימה, לראות פנימה, להיכנס פנימה, מערה מאוד יפה. מה שהדגשתי היה איך האמה עקפה אותה פה כדי לא, וזה נותן לנו תיארוך לאמה, מלבד החרסים, מלבד ה... דברים שנדבר עליהם מבחינת תיארוך, פה התיארוך הוא מערה מהמאה השנייה, זאת אומרת, האמה כאילו מאוחרת לה. אפשר לומר. זה הסיבוב. אני ממליץ לכולם להסתכל לתוך המערה או לרדת אליה. מערה קבורה מהמאה השנייה לספירה. זה כאילו מפל פה אחרי זה.
היה פה מפל בעמה? ירידת מדרגה, אבל מפל, מפל קורא. זה מאוחר, אבל כל הסיפור מאוחר. לשיבר. גם התוספות של ההחייה. רגע, מיה. מה זה? חבר'ה, מה פה מחוסה? והתוספות שאתם תראו הם לא פירים מוקדמים עתיקים, אלא פירים שהוספו בקופה שבה בנו את המערכת הזאת פה, הנחל המעיינות. פירים מהתקופה הישראלית המאוחרת. ימינו. התאנים השחורות הם תאני בר נפלאות. אני מציע לא לרחם עליהם. לא להשאיר אותם בעצרם. המקום המתאים להם ביותר הוא בתוך הבטן. דורגל. אתם נמצאים כאן בצד הימני, כאן למטה. תרים יד. יש, מתחתיי. מערכת סינון מים. מרכזת פה את האמה. נכנסת לכאן. מתחת לאברהם הצלם שלנו נמצאת אמה נוספת שמגיעה, אמה היא מגיעה מדרום. מכוסה בהמשך פה, אין לה, אנחנו גם לא יודעים מה היה מקור המים שלה. ובמקום שבו יש את ריכוז הטיון הדביק יצאה אמת המים שפגשנו אותה קודם. אוקיי. זו הרגילה. העליונה והתחתונה, עכשיו אתם תראו אותם בעצם, כאשר בהמשך נפעל אחד משותף, כי אתם תראו ששתיהן בעצם בנויות באותם אבנים, אחת תופסת מטר אחד יותר גבוה לכיוון עין עקד, והשנייה יוצאת מתוך האזור של הוואדי הזה, ששם אנחנו נשב ונסביר אחרי הסיבוב שנעשה לכיוון עין עקד. אז מה זה הבריכה הזאת? זה לרחץ? הבריכה היא בריכה פשוט, בריכת אגירה ביניים שמאפשרת אגירה בלילה והספקה כמותית ביום. זה הכל, כאשר היא לוקחת בחשבון שכל רוב מערכות המביאה נמצאות, זורמות אליה מכאן ומכאן. בגלבוע נמצא מפעל, נמצאים כמה מפעלים חשמל מעניינים מאוד. האחד הוא הטורבינות, טורבינות הרוח המרשימות והגדולות, וליד הטורבינות נמצא אגם מלאכותי. הוא התחיל לעבוד כבר? התחיל לעבוד כבר? לא יודע אם הוא התחיל לעבוד? לא יודע. לא התחיל. אוקיי, הרעיון הוא מאוד פשוט. בלילה יש לנו הרבה אנרגיה. אנחנו יכולים לשאוב מים ולעלות אותם למעלה. ביום, באותן משאבות שמשמשות להעלות את המים, אנחנו מפעילים אותם כטורבינות שמייצרות חשמל. אז אנחנו מעלים את המים למאגר המלאכותי למעלה ומורידים ביום, בזמן שיש צריכה, מורידים אותם דרך הטורבינות. והמים, הטורבינות מייצרות החשמל. שיטות דומות. זה למעשה בטריה. למעשה זו בטריה, זה מצבר, זה בטריה. למעשה השיטות באות, יש לנו באירופה לדוגמה, מקומות שיש בהם, סקוטלנד יש תחנות כוח אטומיות. תחנת הכוח האטומית מספקת חשמל אם תרצה או לא תרצה. גם ביום וגם בלילה. אז הרעיון הוא, קח את האנרגיה של הלילה ותביא אותה אחרי זה בצורה של כוח הידראולי ביום. יאללה, אנחנו מתקדמים. אני רוצה להביא דבר. דיברת שמה אחת. מה שהיום את הקטנה הזאת. למעלה, כמה עמות? למעשה, בספרים מסוימים אתם תראו שבקטע הזה כאילו צריכה להיות עמה אחת. כשאתם תלכו עכשיו לאורך העמות, אתם תראו, יש כאן שתיים. אז אני אסדר את זה בצורה הכי פשוטה. מכאן והלאה אנחנו נראה שתי עמות. בקטע קטן. בהמשך, עמה אחת עולה מפלס אחד יותר גבוה, שבסך הכל ההבדל הוא מטר, מטר שניים בהמשך. מה הסיבה? מקבלת את מימיה מעין עקד. זו האמה העליונה. האמה התחתונה נמצאת כאן בתוך הוואדי. אליה גם אגב מתחברת עוד איזה צינור חרס. לא זאת שאנחנו רואים פה, מתחברת לעין עקד? לא, זו לא. לא, לא, פה. לא, שם. ולאן זאת היא מתחברת? לא יודעים. איזשהו מעיין שהיה פה בפנים. בציור שלך איפה הבריכה הזאת?
הבריכה הזאת היא במפגש של המור... רגע, שנייה, תנו לי ציור כי אני לא קיבלתי דף. אני לא קיבלתי דף. תמיד תוקפים את השחורים. יש מעיין? בחיבור העמות. ועוד טיפה. מעל המילה, מעל האות תף בערך. חבר'ה, אנחנו קרובים, אנחנו מתקדמים. כל מי ש... לא לתייאש. המדריך, מתי מגיעים? כן, יאללה. קדימה. בסוף הוא מממש את זה. יאללה. נמצא מעיין שכבה, מעיין עם נקבה מאוד יפה. הוא עמקד. לא להתבלבל, יש לנו כאן מרחק של 50 מטר מבנה מאוחר שממנו עובר, בו עובר צינור. זה לא המעיין. המעיין, אנחנו נראה אותו בהמשך, מבנה של ארובה מאבן גבוהה כדי שסחף לא ייכנס פנימה. בפנים למטה יש נקבה שהולכת על אופק מהתהום, כמו שהראיתי לכם בתרשים קודם, והיא מהווה את המוצא של האמה העליונה. יש שם קטע האמה שנחצב, נחפר, סליחה, והוא בנוי מחוליות יצוקות של בטון וקירוי. זאת אומרת, קצת שונה ממה שראינו עכשיו. והאמה הולכת על השביל שנמצא כאן משמאלנו. כאן בצד. למעשה לא הסתפקו במקור מים הזה. יצרו כאן לפנינו אגן ניקוז מלאכותי, שבו, אולי לא מלאכותי, אבל הייתה פה טרסה גדולה שבה שקעו המים. אתם יכולים לראות כמה מים נקבים לפה לפי ה... צמחיית הקנים והטיונים ושיח אברהם שנמצא למטה שם. ובסך הכל אנחנו מדברים על אגן עיקבות גדול שאוסף גם את המים מהשלוחות מסביב וגם את המים, שזורמים על פני הקרקע, הנגר העילי, וגם את המים שמתחת לפני הקרקע. וכשנרד לשם אנחנו נבין מה הקשר. ולמצב, וכאן הם נתנו את הדעת על עוד משהו שאנחנו נדבר עליו למטה. שימו לב, יש פה תעלה צדדית שמוליכה את המים. אנחנו עכשיו נלך לאורכה ונרד ונגלוש אל המקום שבו נסביר את מפעל המים התחתון. אני רוצה שבדרך תראו, לא רק שיש שם תעלה, יש שם גם בור שיקוע מאוד מרשים, ש... בעצם כשאני מדבר על מי שיטפונות, אני מדבר על מים עכורים מאוד. הוא השקיע את הסחף והוביל אל תוך האמה מים יותר נקיים לכיוון הבריכה. שימו לב, קראתי לזה מעקף, אתם תבינו את העיקרון, שלו כשנרד למטה. סכר. כן. יש פה מפעל שיצר סכר לטובת מאגר מים עילי. כן. כן, אבל זה בא לשחרר מפה לחצים. אז אני אסביר כבר, עלינו מלמטה פה. באר אף פעם לא תהיה בתוך ואדי. מעיין, מה שאנחנו נראה כאן, לא יושב בתוך הוואדי. ממש במרכז הזרימה, באפיק הזרימה. איך אנחנו מגינים עליו מסחף? שיטפון אחד והכל סתום. אז שימו לב, סכר ותעלה, תעלת הטיה מהצד. לעקוף את ה... לא להוריד את המים, לא לאפשר למים לרדת לתוך המעיין הנפלא שעוד מעט נדבר עליו. בואו. למעלה או למטה? למטה, לאורך תעלת ההטיה. תעלת הניקוד. יש מעיין. מי Okay.
רואים ליד מה כולם עוברים, כן? והשיפור הזה, אין הומים. זה הפילטר? פה פילטר, שם פילטר, וכאן מערכת ירדה מלמטה. היעד שלנו פה. על המבנה שמתחת. המעיין שם זה מעיין מעיין או שזה... אין פה מעיין, לא, זה מה ששם. המעיין הוא שם, המעיין השני הוא פה, זה מערכת של... יש פה למעלה, מגיע את המעיין לכאן, משקיע את הסחר, מורידה אותה. איזה פריסה אדירה. כמה יותר? לא, סתם, אני הבאתי, חבר'ה. רציתי להגיד לכם, זה במסגרת הקורס בחורולוגיה. זה קאטי של דורבן. עכשיו למה אני מביא אותו? מה זה? קאטי של דורבן. הוא אכל תאנים. הדורבנים פה חומזי תאנים גבוהים. הם אוכלים אותם ברצפה. הרבה יותר טעימה. טוב, חבותיי, אני עומד פה ליד פיר ארובה עגולה, שבהמשך הופכת להיות ארובה ליבודית, שבהמשך יורדת... הקטע שהלכנו אנחנו בעצם נמצאים עכשיו בגובה במפלס הזה, יש לכם את זה בתרשימים. אנחנו נמצאים מעל קטח מערכת המים התת-קרקעית הזאת, תכף אני אדבר עליה. זהו המעיין של האמה התחתונה. המעיין של האמה העליונה הוא ענקת שנמצא 200 מטר קדימה.
העליונה. האמה העליונה הולכת מעלינו כאן, האמה התחתונה מתחילה כאן תת-קרקעית, ויוצאת אל הקרקע בהמשך, ושתיהן מתחברות כמו שראינו לכיוון הבריכה. גרסאות שונות, אנחנו רואים את זה כאן כמתחבר לתוך הבריכה. אז התעלה פה היא, בגלל שזה תת-קרקעי, אז חפרו ככה מטר ומשהו, למטה זה אוקיי. מטר ומשהו. אז אנחנו אומרים כך, יש מעיין ויש מעיין. מה שעשו כאן, חפרו את כל השטח ובנו בו מעיין מלאכותי. בנו בו בית מעיין. בנו בו בית מעיין מפואר, בבניית גזית מפוארת, בשימוש בבטון רומי. דוגמה, הכיפה פה, הכמרון הקשתי פה, בנוי מכמרון, מבטון רומי משובח. הרומים בעקבות אפרות געשיים שהיו באזור רומא, הצליחו ליצור חומר מאוד מאוד איכותי. אז פה אתם רואים שימוש כדי ליצור את הכמרון הקשתי. ומעל זה, כמובן, מילוא אדמה, אנחנו נמצאים בדיוק מעל זה. הרצפה גם היא יציקת בטון רומי, בקצה אחד בריכה ובקצה שני פתחה של נקבע, אמה שעוברת מתחת לקרקע. זאתי. הבריכה בעצם אוספת את המים באופן מלאכותי, היא בעצם מעיין שאוסף את המים מכל אגן העיקבות שנמצא מעלינו, ואני בכוונה הלכתי קודם אליו כדי שתבינו אותו. הוא לא היה בריכה, הוא היה אגן עיקבות בתוך הקרקע, אבל הוא היה עשיר במים במשך כל השנה. אז אמרנו שיש לנו כאן מעיין אחד אמיתי, טבעי, ומעיין אחד מלאכותי, ותחשבו על הגדלות הזאת של מהנדסי המים, איך הם הצליחו ליצור ולאחד שני סוגי מעיינות, שני סוגי מקורות מים, ולהביאם לאמה אחת ולגלגל אותם אל העיר. אגב, הכמרון פה הוא כמרון, תסתכלו בתרשימים שבידכם, הוא כמרון לא קש, לא קשתי, כמו שראינו באין ניני, אין תמרים, במעיין התמרים, הוא כמרון מחודד שמקדים בצורה מאוד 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 משמעותית את הכמרונות המחודדים בכל האימפריה הרומית. זה מאוד מעניין. מה טוב? כי את הבשלות הנדסית יותר. כנראה שכי אנחנו רואים את זה בבנייה מבוצרת יותר מאוחר, בכל הבנייה החל קצת מבית אומיה, דרך כל הבנייה הצלבנית, את הכמרונות המחודדים האלו. כנראה שמבחינה הנדסית יש לו יתרונות גדולים, אתה לא צריך להתבסס על קשת, קשת אבנים עם אבן ראשה, כשראיתם שכאן כמעט התמוטטה, עדיין מחזיקה מעמד 2,000 שנה, כן? ואתה יכול לבנות על זה שיש לך בטון מצוין, יש לך בנייה להחזיק אחרת. אני לא מבין בהנדסה, אבל אני מבין בנשים. איפה היציאה של הדבר הזה? אז איפה אוקיי, בוא נצייר את זה רגע. אנחנו נמצאים פה, אתם יושבים מעל המעיין, מעל הבריכה, היא נמצאת הרבה מתחתיכם. אנחנו מתקדמים ואנחנו יוצאים בערך פה. יוצאים החוצה, מתחת לקרקע, עמוק מתחת לקרקע. שם. ובהמשך אנחנו עולים אל מעל הקרקע, וכל מה שאתם ראיתם, כל המבנים האלו, הפירים הגדולים, המלבנים, הם בנייה, כמו שאמרתי, ישראלית מאוחרת, מהימים ההם, הימים האלו. זהו, ומה שאמרתי עוד, אנחנו הלכנו עכשיו לאורך מערכת הניקוז שנועדה להציל את המערכת התת-קרקעית הזו ממי שיטפונות. כי אם לא היה דבר הזה, הסחף שהיה יורד פה למטה, היה פשוט בחורף אחד כבר גומר את כל המערכת. יאללה, אנחנו ממשיכים לנקד, אנחנו נראה... מה? אי אפשר, זה כבר סתום לחלוטין. אם תסתכל מכאן, אתה תראה שהחלק, המערכת סתומה. אם יחשפו אותה מחדש, אפשר יהיה לרדת פנימה. הבריכה לא נועדה לגור מים, היא נועדה רק לאסוף את המים בדרכה, כדי להזרימם לתוך האמה. זאת אומרת, זה בעצם בריכה קטנטונת, שכמו שאתם תראו בכל מערכות המעיינות בנקבות,
במעיונות של הרי יהודה, אתם תראו שאתם נכנסים, הולכים לאורך האמה, פנימה, לתוך הנקפה פנימה. הנקפה יש לה תעלה, יש לה מבנה בצורה זו או אחרת, נקועה, ואתם מגיעים בסוף לחדר, בנוסף לאיסוף והצדדים, יש גם איסוף, חדר איסוף, שבו אתם פוגשים את המקום שהמים זורמים מן הקירות, מן התקרה, מכל כיוון. זה המקום שאתם יכולים להרגיש את החרת, את החרסית, המקום שבו הדקלוד פוגש את האקוויפר. באותה נקודה נובעים המים. אז יש חדר נביאה, מתוכו לפעמים גם יוצאות נקבות, שהולך לנקבה מרכזית. גם פה, חדר נביאה עם בריכה קטנה שהולכת לנקבה. זה לא בקיץ, זה לא עובד. זה עבד קיץ וחול. איך המאגר הזה הוא כמו בער מבחינה טכנית. אנחנו פוגשים את הבער, במקום לרדת אליה, אנחנו פוגשים אותה מפה. אנחנו פוגשים את הבער, והבער נתנה גם, הניבה, נתנה את מימיה גם בקיץ, גם בקיץ. בטוח שהרבה פחות מהנקד, אבל בסך הכל יש לך פה מקור מים לא אכזר. שאלו למה שתי עמות, אז אנחנו אומרים, וכל המוסיף הרי זה משובח. בסך הכל תחשבו על פאר של עיר, בזרקות, בריכות, בית מרחק, צריך להגיד בו את ה... ידעו לחיות פעם. איזה, הם ידעו אבל דוגמה, את המים שעובדים לשותפות יחותים, להזרים אותם בשביל המזרקות ולא ל... לא, הניתוב היה לתוך האמה הראשית. לא, הניתוב היה לתוך האמה הראשית. לקראת ההגעה לעיר היה לנו מערכת שנקרא קסטלום, זה היה ממבנה שהיה בנוי ממספר מיכלים שיצרו שקיעה של המים והצללה שלהם, וקבעו, היה לזה מוצף בצורה תקנית מאוד של צינור עופרת שיצר קצב מסוים של יציאה של המים, וזה הלך לכיוון העיר. הוא זרם בצינורות שהיה להם תקן בכל האימפריה, קוטר וכולי, וזה נתן את מה שנתן בתוך העיר. הכל עבד בתור תקנים, נשתדלו, גם מיטרופוס כותב שהעופרת היא רעילה, הייתה כבר ידיעה כבר אז, אבל באופן מעשי הייתה זולה, זמינה ומאוד נוחה לעיבוד, ולכן צינורות, הרבה מאוד צינורות היו צינורות עופרת, זה היה פשוט היו צינורות עופרת וסוגרים אותו לכדי גליל, וזה היה, ומתחבר ליוצר צינורות עופרת בתוך העיר. כמובן האלטרנטיבה הייתה צינורות חרס, כמו שאמרתי לו קודם, פה הייתה עוד מערכת חרס שהובילה גם היא איזשהם בעיין כנראה מהצד לכיוון האמה. יש מקום בארץ שהתגלה קסטלון כזה? אני ראיתי בניס כזה. כן, מי שהיה בניס, מי שמכיר את הש... פונטי דיקר, אחד המפעלים המדהימים ביותר בתרבות באימפריה הרומית, אז בניס יש באמת קסטלו, ונדמה לי שיש גם בארץ, בגר. בציפורי יש. בציפורי יש, מופיע בערך, בהקדמה של יזהר הירשפלד, לספר של אבות המים מופיעים איזה שני מקומות, אני לא זוכר מה. יש לו בחלק, בהקדמה שלו לספר, מהספר הזה. יאללה, עוד ספר שצריך לקרוא. אנחנו... יאללה, בואו נתעלם.